מעבר לזה, באמת נפגשנו עכשיו בכדי לשמוע את הרצאתו של אחינו גיא, סיכום על סיור של אחרי לשכת ברקאי באמסטרדם ובספרייה ההרמטית, אם אני זוכר, אם אני אומר את זה נכון. אז רשות הדיבור שלך, אחי. שנייה, נעשה share screen, רואים את המסך שלי כבר? כן. טוב, זה כדי שזה לא יהיה הרצאה מאוד ארוכה, אז אני אתמקד מתוך כל הביקור שלנו באמסטרדם, בביקור שהיינו בספרייה, אני אתאר אותה, חוץ מזה השתתפנו, ביקרנו בעבודה, בלשכה בהרלם, ועוד כאלה, אבל אז זה לא יהיה, לא הצ'יזבטים על הנסיעה לאמסטרדם, אלא בעיקר על הביקור בספרייה, אז קדימה לעסק. טוב, נתחיל בקודם כל, אני אשתייחס לשם הפילוסופיה ההרמטית, ואחרי זה אני אפרט יותר מה מקור השם, אבל בעצם השאלה הראשונה, והאחים שבדרגה השלישית קצת יקבלו איזושהי תמונה נוספת עוד מעט, אבל קודם כל, מה בכלל קשור ההרמס טריסמגיסטוס, או הפילוסופיה ההרמטית, אלכימיה, מה קשור לבנייה החופשית? דווקא בענף שממנו הגיע ברקאי, הענף נכנה את זה הקונטיננטלי, מהיבשת, הענף הצרפתי, דווקא אצלו יש כמה הופעות של דברים שקשורים לאלכימיה, ופה ציטטתי שני משפטים מתוך ספרי העבודה שלנו, שבעצם גם בדרגת התלמידים, בעצם בנוסח הקידושים ובחדר הערעורים אצלנו, יש אזכור לאלכימיה, מה שמופיע בתור הלקח, אחד הדברים שאומר המפקח הראשון, זה שהגופרית, אחד החומרים שהאלכימאים השתמשו בהם, והיא מציינת את החומר שרוח האדם עמלה ומתאמצת להשתלט עליו. גם בדרגת החברים מופיעה האלכימיה, באופן מפורש. בעצם האלכימיה היא, כמובן זה לא הרצאה אלכימיה, אבל האלכימיה היא משהו שהגיע מתוך הפילוסופיה ההרמטית. קצת על הספרייה, ואז עוד מעט אנחנו קצת נקבל איזושהי תמונה קצת יותר מעניינת של מה הקשר לבנייה החופשית, אבל קודם כל על הספרייה. האדם שאתם רואים בתמונה שמו יוסט ריטמן, מישהו ממשפחה מאוד עמידה, שהם הבעלים של רשת סופרמרקטים וכאלה בהולנד. הוא בגיל 16 קיבל מאמא שלו ספר של אחד מהאלכימאים, היינריך בונראט, ומאז ב-50 הוא עדיין בחיים, אפילו הוא היה שם כשהיינו בספרייה. מאז שאני חושב 57 או 58 ועד היום הוא הפך להיות אספן הספרים של ספרים מהקטגוריה הזאת, שבנה את האוסף ספרים הכי גדול בעולם, משהו כמו 27,000 ספרים, כולם סביב הנושא הזה של אלכימיה, הרמטיקה, בנייה חופשית, קבלה, רוזנקרויצרים, הגביע הקדוש, כל הנושאים שאפשר לכנות אותם נגיד איזוטריים או מהענף הזה, ובתוך הספרייה יש להם כתבי מקור של המון ספרים מאוד מאוד מפורסמים, שבטח האחים הוותיקים נתקלו בטח בתמונות או בכל מיני התייחסויות. זה ספרים שכולם נמצאים באינטרנט. לפני כמה שנים, אחרי תרומה של הסופר דן בראון לספרייה הזאת, הם סרקו כמעט את כל הספרים והעלו אותם לאינטרנט בחינם. אז בעצם הביקור שם זה לא היה בשביל לקרוא בספרייה, בטקסטים, כי זה ספרים שהם מתורגמים ונמצאים והכל נמצא זמין חינם באינטרנט, אלא זה היה הזדמנות לעיין מקרוב בספרים הפיזיים, בספרי המקור הפיזיים, ספרים בני יותר מ-500 שנה חלקם,
ספרים בעלי ערך היסטורי שנעמוד עליהם בהרצאה. אז השם הפורמלי של הספרייה זה ביבליותקה פילוסופיקה הרמטיקה, כלומר ספריית הפילוסופיה ההרמטית. כמו כן היא נקראת ספריית ריטמן לייברי, ספריית ריטמן, ולפני כמה שנים את החלק שפתוח לציבור, הם מיתגו אותו מחדש בתור שגרירות הדעת החופשית, נגיד, Embassy of the Free Mind. אז בעצם זו ספרייה שיש בה, אפשר לבלות בה המון זמן. אנחנו היינו שם רק יומיים, או נגיד יום וחצי. וזה באמת היה רק ככה ממש על קצה המזלג. אז קצת רקע ממש טיפה על מה זה הפילוסופיה ההרמטית. הרעיון שעומד מאחורי הפילוסופיה ההרמטית וגם בביטויים היותר מאוחרים שלה זה מלבד כתבי הקודש שניתנו למשה, יש כאלה שאומרים למשה ויש כאלה שמשייכים את זה להרמס טריסמגיסטוס או השמות האחרים שלו, ניתנה בעצם תורה סודית. התורה הסודית הזאת היא, לא יודעים מה היא, אבל היא מרומזת בכל מיני מקומות בספרי הקודש. גם הקבלה היהודית מתייחסת לזה, גם הקבלה הנוצרית מתייחסת לזה, אבל בעצם הרעיון שיש מאחורי, נכנה את זה התורה, או כתבי הקודש, יש בעצם תורה סודית, ובעצם המון שנים, כבר מתקופת היוונים, בסביבות המאה הראשונה, השנייה לספירה, כבר יש התייחסויות להרמס טריסמגיסטוס, שגם הרמס טריסמגיסטוס, הרמס זה שליח האלים, מוסר הידע של האלים, הוא גם בביטוי, בשם הלטיני שלו מרקורי או מרקוריוס. יש הרבה מקומות שמתייחסים אל הרמס טריסמגיסטוס בשם קדום יותר, בתור האל המצרי, צריך לבטא אותו תוס או תוס, וגם בכל מיני מקומות הרמס הוא בעצם גלגול של השם היירם או חירם. בגלגולים מאוחרים יותר מאז תקופת הרנסנס, הפילוסופיה ההרמטית בעצם קיבלה באיזשהו מקום שם חדש, זה נקרא פילוסופיה של הטבע, או הפילוסופיה הטבעית, שבעצם אומרת את המהלך הפילוסופי הבא. החוכמה האלוהית הסודית היא בעצם מצויה בטבע. כלומר, על ידי הבנת הטבע, האדם יכול להבין את הסוד האלוהי, את התורה הסודית. מכאן גם שבתוך האדם עצמו יש יסוד אלוהי, כי אחרת איך אדם שהוא לא נבדל מהחיה יכול להבין את התבונה האלוהית. אז זה בעצם משהו ששם את האדם במרכז, להבדיל ממה שהיה בתקופת הדוגמה של הכנסייה, שבה האדם הוא יצור די אומלל, חוטא ועל גבול המתועב וראוי לעונש ולגנאי וכאלה. בעצם הפילוסופיה ההרמטית שמה את האדם במרכז. פה בצד אתם יכולים לראות תמונה, שאני אקריא את השם הלטיני, פילוסופיה נטורליס פרינקיפיה מתמטיקה, או העקרונות המתמטיים שמאחורי פילוסופיית הטבע. זה הספר המפורסם של ניוטון, מי שיצא לו לשמוע, זה בעצם הפיזיקה המודרנית, שמגלה את העקרונות המתמטיים שמאחורי העולם. עבור ניוטון ובני התקופה שלו, של ראשית העולם המהפכה המדעית, הם לא קראו לעצמם מדענים, הם קראו לעצמם פילוסופים של הטבע. כמובן, מי שלא יצא לו להתקל, ניוטון כתב לא מעט על אלכימיה ועל הרמטיקה, וגם הטקסט היחידי שהיה מוכר של הפילוסופיה ההרמטית, שזה בעצם מה שנקרא לוח האזמרגד, או ההמנונים ההרמטיים, זה בעצם כל הטקסט שהידוע למערב על הרמס טריסמגיסטוס, זה הטקסט שאתם רואים כאן
על המסך, יש לו המון המון וריאציות, הווריאציה הזאת שאני תרגמתי, היא של מישהו בשם סיגסמונד בקסטרום, שהוא נגיד היה שייך לענף שהיה קיים לפני מסדר מצרים של קליוסטרו, והוא קודש על ידי קומט דה סן ג'רמן, מי שנתקל בתקופה הזאת של המאה ה-18. בכל מקרה אני יקריא את התרגום, והוא כתב את השימוש בשם חירם הוא אצלו. רק יש מקרה שקוראים לזה הרמס או תוס או שמות אחרים שאמרתי. תורתו הסודית של חירם היא אחת ביסודה, אך בעלת 3 פנים. זה נכון ללא שקר וראוי לאמון. העליונים מסכימים עם התחתונים והתחתונים עם העליונים ליצירה מופלאה אחת. וכפי שכל הדברים חייבים את קיומם לרצונו של האחד, כך כל הדברים נולדים מדבר אחד הנסתר ביותר. השמש היא אביו של הדבר והירח עמו, הרוח נשאה אותו בבטנה, נשמת הארץ מניקה אותו. הדבר האחד הוא אבי כל היקום, כוחו מושלם לאחר איחוד עם נשמת הארץ. הפרד את רוח האדם מהחומר הגולמי בחימום עדין ובתשומת לב מרובה. במידה רבה יעלה מהארץ לשמיים ושוב ייוולד מחדש בארץ. וכך הנעלים והנחותים מתגברים בכוחם, בדרך זאת תחלוק בכבוד העולם והאפלה תסור ממך. כוח זה הוא כל הכוחות ובעזרתו תתגבר על הכל ותמיר כל דבר שהוא עדין ושהוא גס, תמיר מלשון transmutation או המרה. כך נברא העולם, האמצעים למציאת הדרך נסתרים, לפיכך קוראים לחירם תלת מכסות, אני מתרגם, זה ככה כתוב בלטינית, תלת מכסות, כאילו עם האותיות האלה, זה תייתו, שיש לו מהות אחת ו3 פנים, בהן חוכמת העולם כולו. זה שאמרתי על פעולתה של השמש, הושלם והסתיים. עכשיו בעברית. כל מה שידוע... עכשיו בעברית אם אפשר. אוקיי, עכשיו בעצם מכאן יש פרשנויות רבות, בעצם הפרשנות המקובלת לעליונים, זה בעצם העולם, בעולם עד לא מזמן האמינו שיש איזשהו עולם מטאפיזי, עולם שהוא מחוץ לתפיסתנו, זה העולם העליון. ומחוץ מזה יש את העולם, המציאות שאנחנו מכירים, שזה העולם התחתון. אז הרעיון פה אומר שהעולם העליון בא לביטוי בתוך העולם התחתון. כלומר, העולם שאנחנו רואים, עולם הטבע, הוא משקף ומכיל את העקרונות הנסתרים. השמש והירח זה המון רעיונות, שמש זה כוח והיסוד הזכרי, הירח היא היסוד האימהי והמים, הרוח נשאה אותו בבטנה מייחס את הרעיון שהוא נמצא בטבע, הטבע זה, הרוח זה הטבע, והארץ מניקה אותו. עוד מעט נראה תמונות וזה יהיה הרבה יותר קל להבין. כי בעצם עד למאה סוף המאה ה-15, כל מה שהיה ידוע על הפילוסופיה ההרמטית, זה בעצם הידע שעבד, לא היה קיים. אז זה ציור מאוד מפורסם, שגם מופיע באחד הספרים בספרייה, שבעצם מגלה, זה בעצם פה אנחנו יכולים לראות את הטקסט של מה שהקראתי עכשיו, מופיע בלטינית וביוונית לדעתי, או לטינית וגרמנית, ופרשו אותו בהמון המון צורות, היו כאלה שאמרו שיש שם התייחסות להפרדה של עדין וגס באמצעות חימום, שזה בעצם סוד המרת המתכות, כלומר להפוך מתכת עופרת לזהב. יש כאלה שיחסו את זה לרפואה וחיי על מוות ולגילוי אוצרות, ובעצם כל האגדות שאנחנו מכירים על כימאים, שזה איזשהו מין יכולות על-טבעיות. גיא, אפשר לומר שהנחושת היא, בעצם המצאת הנחושת היא אחת מהדברים שקשורים לאותה פילוסופיה?
ברור. אוקיי. בלי ספוילרים של דרגה שלישית, אחי. אוקיי. עד בעצם 1480 ומשהו, לא זוכר, כמה משפטים האלה שהקריתי לכם, זה כל מה ששרד בתרגומים שונים מערבית, מלטינית, מיוונית, ואז אחרי הנה בדיוק שי בראבר מצטרף, איך שאני אומר, לורנזו המפואר הוא מצטרף. בעצם אחרי או לקראת הקריסה של ביזנטיון, מוברחים כתבי אפלטון בהתחלה, ומגיעים לנסיכות דה מדיצ'י בפירנצה, ובעצם קוזימו דה מדיצ'י ביקש מפילוסוף החצר ומשכיל החצר, מרסיליו פיצ'ינו, לעזוב הכל ולתרגם את אפלטון. בעצם כל מה שאנחנו מכירים היום, הכתבים האפלטונים, זה הכל הגיע משם, זה לא, גם אפלטון לא שרד עד אותו תקופה. ואז פתאום הגיעה אסופת הקבצים ההרמטיים, מה שנקרא קורפוס הרמטיקום, שזה ספר שלם עם הטקסטים, זה בעצם נגיד כמו התנ"ך של הפילוסופיה ההרמטית. ואז קוזימו דה מדיצ'י אמר למרסילו פיצ'יניו לעזוב את אפלטון, והוא רוצה עוד בימי חייו שהוא ישלים את מלאכת התרגום של הכתבים ההרמטיים, ובאמת הוא סיים את התרגום של הכתבים ההרמטיים, של הקורפוס הרמטיקום, עד ממש שנה לפני שקוזימו דה מדיצ'י נפטר. ואז בעצם פעם ראשונה לאירופה הגיע הטקסט המלא. עכשיו התמונה שאתם רואים פה, שזה, אתם רואים את חתימתו של מרסיליו פיצ'ינו למטה, זה ספר המקור, ואתם יכולים לראות את אחינו נמרוד מתעמק בלטינית בתמונה. זה בעצם הפעם הראשונה שתרגמו, זה הספר שאפשר להגיד, אם יש ספר אחד שאפשר להגיד שהוא זה שחולל את הרנסנס, בוא נגיד זה ואפלטון, אבל זה בלי ספק היה ביניהם, הם התייחסו אל הרמס טריסמגיסטוס כמביא התורה האמיתית, לא משה. ואז בעצם לאירופה הגיעה פעם ראשונה הפילוסופיה ההרמטית, והם התחילו לקרוא אותה, ובעצם מאותה תקופה האלכימיה עברה מעבודת מעבדה, שזה מה שהייתה בימי הביניים, למישור הפילוסופי, לתורה סמלית. בעצם היו כמה ספרים שהפכו את הפילוסופיה ההרמטית ואת האלכימיה בעצם למהפכה המדעית ולנאורות. אחד מהם זה ספר של ג'ון די האנגלי, שהוא היה המתמטיקאי של המלכה אליזבת, הוא זה שחישב לראשונה איך לנווט באמצעות קווי הרוחב, ובעצם חישב, נתן טבלת חישובים לימאים האנגלים, שכך הצליחו להקיף את העולם ודברים כאלה. הוא זה שהיה לו את הספרייה הכי גדולה בתקופה, של אלפי ספרים, ובאיזושהי תקופה הוא נחשף לאלכימיה ולידע ההרמטי, והוא כתב את המונס הירוגליפיקה, בעצם ספר אלכימיה שמפרש את הכתבים ההרמטיים. זה דרך אגב הסמל, סמל נורא מפורסם, מי שיצא לו להסתכל, זה בעצם הסמל שהוא אמר, מי שיבין את הסמל הזה, יבין את כל התורה הסודית על רגל אחת. אתם יכולים לראות פה בצד ימין את ההסבר שלו, שהצורה של השני עיגולים האלה שנמצאים למטה זה איגניס אש, הצלב זה ארבעת היסודות אלמנטה, העיגול עם הנקודה באמצע סול, שמש, והקשת, חצי קשת זה הלונה, הירח.
זה היה מאוד מרגש לעיין בספר הזה פיזית, זה ספר מקור, בעצם אנחנו, זה עם הערות בצד, הערות בכתב יד, די הרבה עברית יש בספר הזה, נעבור לספרים האחרים אבל. אחרי ש... הכל הוא אונליין? הכל הוא אונליין? אפשר לראות את זה? הכל אונליין, כן, כן, ספרים סופר מפורסמים, יש לך רק בוויקיפדיה והרצאות, וזה ספרים על הספר, ג'ון די הוא בעצם אחד מאלה שהביאו את המהפכה המדעית לאנגליה, כתב הרבה, הוא היה מאוד מפורסם, משהו אחר שמצאנו שם, שבשבילו נסענו לשם, זה המניפסטים של האחוות, מה שאפשר לתרגם צלב הוורד, שזה משהו שניתן קצת יותר מאוחר, אבל בעצם מה שנקרא הפאמה פרטרניטטיס או והקונפסיו, זה בעצם טקסט אלמוני, עד היום אין לאף אחד הסבר, יש המון חשודים של מי כתב ומי עשה, אבל זה טקסט שפורסם באירופה, התחיל להתפרסם בגרמניה, ב-1614 זה הפרסום המקורי, והוא סיפר על אחווה סודית, שעושה קידושים, חונכת בטקסים, ופועלת להביא תחייה של החוכמה העתיקה, החוכמה ההרמטית, או החוכמה הגנוסטית. השיוך להרמטיקס, לאלכימאים הוא לא בטוח שיש, כלומר, הוא לא נראה אלכימי. שמספרים שהידע הגיע על ידי האח CRC, שלא יודעים מי השם, שלמד במזרח התיכון בצפון אפריקה וארץ ישראל, ולמד על קבלה ומאגיה ואלכימיה. כשהטקסט הזה פורסם, הוא יצר דרמה, שעד היום מאוד אפשר למצוא לזה עדים, ממלכים ונסיכים ועד כל מי שהיה משהו ומישהו, כולם ניסו לגלות מי זה האחווה הזאת ואיך מתקבלים אליה. ולא, אף אחד לא יודע. ושרדו מאות ספרים וטקסטים שבהם מדענים פנו לכל מיני כאלה שחשדו בהם שהם שם באחווה הזאת ועם רשימת של קורות חיים וחייבים לקבל אותנו ובעצם נסיכים ומלכים וכולם חיפשו מי זה האחווה הזאת ואיך אפשר להתקבל אליה, וזה יצר מין תהודה בכל רחבי אירופה שניסו לגלות מי זה האחווה הזאת, כי כולם פתאום, אחרי שכבר התגלו הרעיונות האלה והתחילו להתפרסם, כולם היו חייבים לדעת מי זאת האחווה הסודית הזאת, ששוב, אחוות הצלב הוורד היא נקראת היום, או הרוזנקרויצר, אם אנחנו אוהבים לקרוא לה. אז שוב, יש להם עותק מקורי של המניפסט הזה, של הפאמה פרטרניטטיס. פאמה פרטרניטטיס זה האחווה המפורסמת, או ה-famed fraternity, אם לתרגם לאנגלית. אז יש להם ממש את המנשר המקורי שיצר את הדרמה הזאת. היו שם כמה ספרים של, בין התלמידים המפורסמים של ג'ון די, מי שהראיתי קודם מהציור הזה, שני מהכי מפורסמים, זה אחד גרמני בשם מייקל מאייר, שאת הציורים האלכימיים שלו, אני די בטוח שלפחות כל האחים הוותיקים נתקלו באיזשהו מקום בציורים שלו ושל הצייר של הספר השני שאנחנו נראה, זה כל ציור פה, זה נראה, אני מכיר את הציור מהרצאה של ההוא וההוא. מייקל מאייר בעצם הוציא ספר שנקרא אטלנטה פוגיו, שזה, נכנה את זה משהו כמו מופע מולטימדיה, עם תווים ומנגינה שמלווים את הציורים ואת הטקסטים. דרך אגב, יש את זה ביוטיוב, את אטלנטה פוגיו, זה מוזיקה איומה ונורא, אני לא יודע, הוא חמד לצון או שזה היה הסגנון אז.
כשבעצם הסיבה העיקרית לנסוע עד לשם, זה בעצם להסתכל מקרוב על הציורים. אתם יכולים לראות את האצבעות שלי בשביל הקנה מידה של הציור, אבל בעצם הציורים האלה מכילים כמות פרטים עצומה, שממש ישבנו עם זכוכית מגדלת, ומסתכלים על זה מאוד מאוד מקרוב, כדי לראות את כל הפרטים שמופיעים פה, זה הכל הדפסים, זה תחריט עץ, או מתכת, תלוי בספר, וזה ספרים שהודפסו בעותקים מאוד מאוד ספורים, כי זה הספרים סודיים של אלכימאים. בספרים ששרדו מכאן, יש גם הערות בכתב יד של האלכימאים שעבדו עם הספר במעבדות. קצת ממש ככה בכמה מילים פרשנות על הציור הספציפי הזה, כי באמת צילמנו שם המון ציורים וכאלה. הטקסט שהולך עם הספר הזה, זה בצד בתרגום האנגלי, זה Give fire to fire, mercury to mercury, and you have enough. או תן אש לאש, כספית לכספית, ויש לך מספיק. הכספית היא משהו שמופיע הרבה באלכימיה, זה מתכת שמייצגת גם מים, אבל גם את החוכמה, כלומר, מרקורי, אם אתם זוכרים נכון, זה השם האחר של הרמס, או של בשמות האחרים, ויחד עם האש והמים, שני הפכים של האש והמים, או הנוזל והאש, מייצגים את התהליך האלכימי. התהליך האלכימי כולל כמה שלבים, עם שמות כימיים, אבל הוא בעצם מייצג רעיון פילוסופי או פסיכולוגי, שזה נקרא המסע, גיבוש, המרה, מיצוי וטהור. עכשיו, בכל ציור כזה, אם מסתכלים אפילו עוד יותר קרוב, אפשר לראות עוד די הרבה פרטים, שאנחנו יכולים לראות למשל כל הרמס, שהוא מייצג את הכספית, אנחנו לראות את הכנפיים על הכובע שלו, את הקדסיוס, את המטה עם הנחשים בידו, ואת הכנפיים על הרגל שלו, שהוא אוחז בידו של האלכימאי, שמוסיף אש, הוא בא עם לפיד לאש. כשבעצם, ואנחנו יכולים לראות שפה גם הרמס, הוא מביא את הרמס להרמס. אז זה הפרשנות של הציור הזה. כמובן אני אוכל לשלוח טקסטים ממש, יש על כל ציור כזה ספרים שלמים שנכתבו. עוד כמה ציורים של מייקל מאייר, עם חלק מהפרטים פה. אתם יכולים לראות למשל באחד הציורים בציור השמאלי את האישה שמניקה מתוך כדור הארץ. זה התייחסות לטקסט, זה הכל מתייחס לטקסט שהקראתי קודם, שנשמת הארץ מניקה אותו, את הדבר, ואתם יכולים גם לראות שבציור שיש מימין, הרוח נשאה אותו בבטנה, אתם יכולים לראות שבתוך הבטן של הרוח, אתם יכולים לראות תינוק. אז זה הציורים האלה. אז הם פשוט ישבנו ככה, נתנו לנו כזאת כרית, לשים את הספר שהוא לא יהיה מתפרק, בכל זאת ספרים למאות שנים, וממש ישבנו והסתכלנו מקרוב כדי לראות את הפרטים. פה זה ציור מאוד מפורסם של הדרקון, הדרקון הוא גם, הוא מתייחס לתהליך אלכימי, גם מכיל המון סמלים, אבל אתם יכולים לראות שהדרקון אוכל את הזנב של עצמו. חלק מהתהליך האלכימי זה הרעיון שאחרי שעושים איזושהי פעולה לחומר, צריך לחזור על זה עוד הרבה פעמים. אז התהליך הזיקוק, או גם בתהליכים אחרים, אז הרעיון של אתה לוקח את החומר ואתה מעביר אותו את התהליך של עצמו. אז הדרקון שמחזיק את הנחש של עצמו, או אוכל את הנחש של עצמו, זה רעיון אורבורוס, מי שנתקל בו, שהנחש אוכל את הזנב של עצמו. אז התחריטים האלה הם פשוט מהפנטים, אפשר להסתכל על הפרטים שם, זה צילמתי דרך זכוכית מגדלת, זה ממש ציורים מדהימים. ספר אחר של כימאי בנוסף שהיה בן תקופתו של מייקל מאייר, גם תלמידו של ג'ון די, זה היינריך קונרט,
הספר הזה נקרא התיאטרון הנצחי, וזה ספר גם, פשוט אפשר, זה ממש יום שלם ישבנו רק עליו. אתם יכולים לראות פה בצד ימין את התמונה של היינריך קונראד, עם הכלב שלו החמוד מציץ בצד. עוד מעט אני אעשה זום אין רק על התמונה הזאתי. מה שמאוד אהבתי פה, אתם יכולים לראות שבכריכת הספר יש כאן את שני עמודים, לצידי הטקסט, ויש המון עברית. היינריך קונראד הוא גם מייקל מאייר, גם היינריך קונראד, גם ג'ון די, כללו המון עברית, המון דברים קבליים, ואנחנו מדברים על תקופה מאוד מוקדמת גם לקבלה, כי אנחנו מדברים על לפני כל זה לפני החסידות והשבתאות וכל ההתפשטות של הקבלה אצל היהדות. זו תקופה שהקבלה הייתה סודית גם אצל היהודים. בכל מקרה, קצת עשיתי זום אין, אתם יכולים לראות פה מה שמופיע ברוב, בכותרת של הספר, אתם יכולים לראות את השם המפורש מופיע מתוך המשולש, ומוסר עם היד את החוכמה האלוהית, ובצד של עמוד אחד בהם יש אש ושמש, בצד השני את הכוכבים ואת הירח, וזה ממש מסתכלים על כל אחד ציורים זעירים פשוט. קצת זום אין על, אם אתם רואים פה בצד ימין את התמונה של היינריך קונראד, בצדדים יש כל מיני סמלים קטנים שפה הגדלתי. ביד שלו היינריך קונראד מחזיק כמובן מחוגה, שעל המחוגה זה ממש כתב זעיר שעשיתי עם הזכורית מגדלת, כתוב הירוגליפיקה. הירוגליף, מי שלא יצא לו להתקל חוץ מבהקשר היווני, הירו, קדוש, גליף, כתב. ואתם יכולים לראות שבצד, אנחנו יכולים לראות את הספרים שמופיעים על כימיה, מגיה, קבלה, פה זה קצת נחתך, מעל יש את היסטוריה, ביבליה, תנ"ך, מדיצינה, רפואה, ובעצם אנחנו רואים את כל עולם הידע. אז זו תקופה שכמובן לא, זה עוד לפני המצאת האנציקלופדיסטים והרעיון שאפשר להבין את כל הידע של הטבע ולעשות ממנו ספרים ולחקור, זו תקופה שעוד שרפו, כן, זה לא הרבה אחרי ששרפו את ג'ורדנו ברונו. עכשיו, בעצם כל ציור כזה, זה בעצם דף כפול, לא מאוד גדול, שמכיל ציורים שבאמת די מהממים. פה זה קצת אולי הסבר דווקא לציור הזה, אחרי זה אני ארוץ יותר מהר. אנחנו רואים שבצד שמאל יש משהו שנראה כמו אוהל מועד, ובצד ימין יש משהו שהוא נראה עם עמודים שנראים יותר מקדשיים. שימו לב לרצפה ולשולחן עם כל הסמלים שנמצאים עליו. מה שיפה זה שבאוהל, נכנה אותו אוהל שנמצא לידו האדם שקורע ברך, זה בעצם היינריך קונראד עצמו, ובספר הזעיר שאתם יכולים לראות פה, זה הספר שהגדלתי פה בצד ימין, זה בעצם, זה העמוד הספציפי מהספר שאני מחזיק. כלומר, הוא קורע ברך ומתפלל, או מתפעם, לפני הספר של עצמו. עכשיו, הציורים הנוספים שאנחנו רואים שם זה את הכוכב בעל 5 הקודקודים, אנחנו יכולים לראות שם סמלים פיתגוראים, אתם יכולים לראות את כלי המיתר על השולחן בחזית, ובצד ימין זה בעצם מעבדה אלכימית, שחלק מהדברים שאנחנו שמים בחדר ערעורים מתייחסים למעבדה האלכימית, שפה אנחנו בעצם רואים את כל החומרים האלכימיים ואת האביק, וזה בעצם המעבדה האלכימית. עכשיו, כל דף כפולה כזה מכיל המון ציורים, הרבה מאוד מהדברים אתם יכולים לראות בציור הימני, שהוא מוביל כזה מדרגות שמובילות אל הפתח, אנחנו יכולים לראות די הרבה עברית, את השם המפורש והרבה מאוד דברים מהקבלה.
שזה בעצם, וכל אחד מהציורים האלה הוא באמת, אפשר לשקוד עליו המון זמן, אבל זה ציורים מה שמאפיין מאוד את האלכימאים, להבדיל מקבוצות אחרות, זה בעצם הציורים, השימוש בסמלים מצוירים. הסמלים זה משהו שהוא היה, זה בעצם האלכימיה. עכשיו, הסמלים האלה יכולים להיות, הם מתייחסים לאותו סמל, הסמלים האלה הם סמלים שכמו סמלים מטבעם של סמלים, הם יכולים להתפרש בהמון המון דרכים. אז באלכימיה, למשל, מרקורי זה גם כוכב חמה, וכל אחד, כל חומר, יש לו גם תכונות פסיכולוגיות, וגם תכונות אסטרולוגיות, וגם תכונות כימיות, וגם אסטרונומיה. שזה בעצם ציורים שניסו מסביב לכל כל הסמלים והציורים, יש המון ידע שהיום אנחנו מכנות אותו ידע מדעי, המון דברים שקשורים לרפואה, הם בעצם האלכימאים האלה הם פרסלזוס, שאין לו שום טקסט ששרד שלו, אבל הם הושפעו ממנו, זה בעצם מי שיצר את הרפואה, את השימוש בכימיה ורפואה, כלומר התרופות. עוד כמה ספרים שהם לא הרמטיים, אבל עדיין דברים מאוד מאוד יפים שראינו שם בספרייה, שכמובן יש שם באמת המון ספרים בספרייה הזאת. יש שם אוסף הכי גדול בעולם של אח בשם A.E. Waite, מי שמחיבר את קלפי הטארוט שכולם משתמשים בהם היום, הוא היה אחד מראשוני לשכת קואטרו קורונטי, סוף המאה ה-19, תחילת המאה ה-20, והייתה שם תצוגה מאוד מאוד מרשימה של אוסף של ספרים וטקסטים וציורים שקשורים לגביע הקדוש. שהוא גם כן איזשהו גלגול שמכיל המון רעיונות, גם אלכימיים, גנוסטיים, כאלה, וציורים פשוט מרהיבים עם הדפסים. עכשיו, הדבר שהיה הכי מרגש בכל הדבר הזה, שזה בעצם כמו להיות במוזיאון, כשנתנו לנו לעיין במוצגים עצמם, כדי לקבל גישה לזה, פנינו להם מראש באימייל, הצגנו את עצמנו כאחים מלשכה בישראל, שרוצים לבוא לבקר ולראות, והיו מאוד מאוד נחמדים אלינו, ופשוט אמרו, הנה, קחו את כל שבו עם הספרים. מדהים שהם נתנו לכם לפתוח את זה עם הידיים, בלי איזה כפפות, כן? יצא מהאופנה כפפות, הסבירו לנו, זה כבר לא עושים כפפות מזה, הם אמרו, צריך פשוט בעדינות, עם ידיים נקיות, אם נתנו לנו כאלה משקולות, יש סטאפ חדש, זה כבר לא עושים עם כפפות. זה מטורף, אבל להחזיק את זה ביד, לראות על זה, אתה יודע, כוויות של חלב, יש מקומות שזה שרוף, זה ממש דברים נורא נדירים, זה בין מאות שנים. עוד ספר שהוא מודרני, אבל הוא פשוט היה, אני לא ראיתי כזה דבר בשום מקום, זה ספר של אח בשם מנלי פי הול, מי שלא יצא לו להתקל פה, אח דרגה 33, נפטר ב-1990 לדעתי, היה מגדולי החוקרים, והוא בעצם אסף בספר, ספר די גדול, ציורים, זה פשוט יצירות חלקם הוא הזמין במיוחד לספר, חלקם זה כל מיני דברים שהוא אסף, זה פשוט ספר, כל עמוד שם זה יצירת אומנות. עכשיו זה כבר דברים שהם סתם אמרתי לא יפה, נציג לאחים, זה לא מסוני, אבל אוקיי, נכניס את זה כזה רק בשביל שאת הדברים הפחות מעניינים שהיה שם, יש שם ספר, את הספרים של שפינוזה המקור, את הלוויתן של תומאס הובס, שגם אני למדתי את הספר הזה גם בתיכון וגם בתואר הראשון, אבל לראות מקרוב את הציורים זה פשוט הספרים, זה מסוג הדברים שמאוד קשה להעביר דיגיטלית, זה את החוויה של ממש, זה משהו אחר, זה בעצם, זה יצירת אומנות הספרים האלה, שבהם הציורים והאופן שבו הם מסודרים,
וזה פשוט לא אותו דבר. למרות שאני כמובן חסיד גדול מאוד של העולם הדיגיטלי, זה ספרים שהם פשוט יצירת אומנות, שכדי לחוות אותה צריך פשוט לעלעל בספר. זהו, זה הסקירה על הביקור. זה נמצא ממש במרכז העיר הספרייה הזאת. מי שיוצא לי להזדמן לאמסטרדם, זה ממש, הייתי אומר, בין אדם סקוואר, מי שמכיר, לבין התחנה המרכזית. זה ממש ממש במרכז העיר. זה עולה 10 יורו כניסה. ויש להם פשוט יצירות, זה פשוט, מי שיצא לו לבקר פעם באמסטרדם מאוד מאוד מומלץ. צריך לתאם מראש ולפתוח את הספרים? כן. כן, הספרים האלה זה ספרים שהם לא נותנים גישה לציבור לגעת ככה. צריך להזמין אותם מראש, ומי שעשתה לנו שם הדרכה על הספרים זה האוצרת של הספרייה, שממש הראתה לנו, ויש שם ספרים שבאיזשהו קטע כזה שהיא לא באה לעיין בעצמו באחד הספרים, והיא קפצה עליו כאילו שזה איזשהו ספר נפתח כזה עם ציורים כאלה שקופצים החוצה, שנראה שצריך לעבור הסמכה רבת שנים כדי לדעת איך לקפל את זה. אתה יודע, זה ספרים שהם כאלה לפני מאות שנים, אז כן, אבל זה הכל בתיאום מראש. אז כאמור, חוץ מהביקור בספרייה, שבאמת שרצנו שם די הרבה, זה גם היה כמובן חוויה אחוותית מאוד מאוד, זה היה מאוד כיף לשרוץ ביחד כל האחים כמה ימים. הסיפור על הביקור בלשכה בארלם זה נשמור לאירוע אחר, אבל קיבלו אותנו, פשוט דפקנו על הדלת כאנשים זרים, וסיימנו את הערב. אתם יכולים לראות בצד ימין את האחים יוצאים אחרי שביקרנו בבית של נמרוד ואת שילה, אחרי שביקרנו בבית של אחד האחים, יצאנו שם באישון לילה כאחים. עד כאן ההרצאה, לדעתי זה השקף האחרון, כן. שאלות עד כאן? בראבו, מדהים. מעולה אחי, תודה רבה. מי שירצה, אני מתעתד לטוס לאמסטרדם באפריל. אמנם זה נופל גם על ליל הסדר, אבל מי שירצה לפחות לחלק מהימים, אז מוזמן בשמחה רבה. ננסה להמשיך את הקשר עם הלשכה מארלם, וגם לראות קצת את הספרייה. אני יכול להגיד, לא הייתי בכל המוזיאונים באמסטרדם, לא צריך להגזים, אבל יש שם באמסטרדם יש מוזיאונים שווים, אבל כמו הספרייה הזאתי, החוויה של לתת לך, תחשוב, נותנים לך כזה לשרוץ על המונליזה או משהו, כן? ובלי לפגוע במונליזה, הספרים האלה זה ספרים שכל, מהמהפכה המדעית ועד כמובן כל האיזוטריקה וכל כל הדוקטרינה הסודית, מה שנקרא, ממש הספרים האלה זה ספרי המקור, ספרים שחוללו מהפכות. מה זה מהפכות? זה הפכו את העולם. וזה פשוט זה לתת לך לא הייתי אף פעם בספרייה של הוותיקן, לא ניסיתי למשוך חוטים לשם, אבל מחוץ לוותיקן זה הספרייה עם הספרות מהתקופה הזאת, הדברים הכי, עם האוסף הכי גדול בעולם. וואו. יפה. תפריר, אני אדבר איתך על התאריכים שאני